בואו נמשיך, נקרא בעברית. מי שמאוד חשוב לו ללמוד ארמית, יוכל לקרוא את הפסוקים בארמית. למה פתאום בארמית? בגלל שרוצים למסור לנו את הסגנון של המכתב, כמו שהוא נכתב בזמנו למלך. עכשיו אתה שואל, האמת, שאלה מאוד חשובה. הרי התנ"ך הוא בעברית, אז מה הבעיה? התברר שהמכתב הזה היה מכתב מאוד מתוחכם. הוא לא היה סתם מכתב. שונאי ישראל הם מתוחכמים. לכן אמרתי שזו שטות לחשוב שהם טיפשים. הם לא טיפשים. הוא היה מאוד מתוחכם. והם ניסחו את המכתב בצורה כזאת שהיה אפשר להבין אותו ככה וככה. תכף נראה. בסדר? עכשיו, פסוק ח', רחום שהיה מכונה בעל טעם ושימשי הסופר, כתבו את איגרת ההשמצה על ירושלים לכורש המלך, כמו שנאמר להלן. עכשיו נכנסים פה שני אנשים שהם לא כותבי המכתב. כותבי המכתב זה פסוק ז'. מי זה פסוק ח'? היו למלך כורש שני מזכירים. אחד, התפקיד שלו זה היה להיות סופר. כלומר, כשהמלך היה מקבל מכתב, הוא היה עובר, כמו היום, כן? הוא היה עובר על כל הדואר, בסדר? הוא היה עובר על הדואר שהמלך מקבל, כמו היום, שולחים מיליון מכתבים. עכשיו, ראש הממשלה, הוא לא קורא כל המכתבים שנותנים לו. התפקיד שלו זה, אומר לו, שלום, בוקר, תודה רבה, אין לו זמן בשביל עכשיו, וכו'. זאת אומרת, הוא קורא את המכתבים, והיה אחד שלפי הסופר שמקבל את הדברים, פניות למלך, הוא היה מכתיב לו להגיד, תכתוב ככה וככה, סיכום הדברים למלך. שהמלך היה בא בבוקר, מוצא למכתב שלו את הסיכום של כל הפניות. והוא יודע למה להתייחס וכו'. עכשיו, מה שקרה הוא שהם היו נחשבים מאוד נאמנים, שני אלה, כי צריך לסמוך עליהם. למשל, הם מתרגמים. בא מכתב מפה ובא מכתב משם, ויש תרגום מוסמך. וגם שהסופר יכתוב בצורה נאמנה את מה שאומרים לו, ולא ממציא דברים. עכשיו, משהו סופר אני מבין, אבל רחום בעל טעם, איך הוא בהשם הזה? זהו, בעל טעם, הכוונה נאמן על המלך. זה תואר, זה כינוי. כלומר, יש לו טעם טוב בפני המלך. המלך סומך עליו. כמו שגם היום, אגב, אנשים מקבלים מכתבים בכל מיני שפות. יש מתורגמנים שהם מוסמכים. לא לכל אדם נותנים זה. אני זוכר שלפני, זוכר איקס שנים, כשהיה הסיפור הזה, ההסכם בין ישראל לבין הערבים, בהסכם, אולי זה הסכם אוסלו, אני לא זוכר בדיוק, אז התברר שהניסוח בעברית והניסוח באנגלית היה שונה. ועל המילה הזאת... 67. מה? זה אחרי 67. לא, לא. באוסלו זה או להחזיר את כל האדמה או אדמה. דוד זוכר את המילה. או אדמה או כל האדמה. territories all territories אתם מבינים? אז זה הסיפור, זה בדיוק הסיפור. כנראה שמי שעשה את התרגום הוא זה לא היה בטעות. בקיצור, גם אצלם התברר שהמכתב שהם שלחו למלך, בסדר? עבר דרכם, דרך שני אלה,
רחום שהיה מכונה בעל טעם ושימשי הסופר, כתבו את האיגרת. מה זה אומר כתבו את איגרת ההשמצה? הם לא כתבו, הם קיבלו. הם תרגמו, פסוק זין. איגרת ההשמצה לירושלים זה היהודים. זה השונאים של ישראל שכתבו את המכתב נגד היהודים, שלחו למלך. אבל המכתב לא הגיע למלך. למי הוא הגיע? הוא הגיע לרחום ושמשי. עכשיו רחום ושמשי קיבלו מכתב נגד היהודים, שפשפו ידיים ואמרו, עכשיו אנחנו נסדר את הדברים כמו שצריך. ועוד שיפצו אותו קצת אחרי. בדיוק, עשו לו שיפוצים. ידעו לנסח את זה בצורה כזאת, ולכן כתוב, עכשיו, המילה הכי חשובה פה, בסיפור הזה, בפסוק זין, כתבו את איגרת ההשמצה על ירושלים. אתם תבינו למה. לקורש המלך, כמו שנאמר להלן. כלומר, הם דאגו שהדברים יובנו על ידי המלך כדברים שמתייחסים לירושלים. טוב, פסוקים הבאים. בדבר המכתב הזה השתתפו אז רחום בעל טעם, שימשי הסופר ושאר חבורותיהם. כלומר, למכתב היו חתומים עמים ואומות, שהגלה סנחריב מלך אשור, שהיה מלך גדול ומכובד, והושיב אותם בארץ שומרון, ושאר מדינות עבר הנהר, ואנשי כענת. בסדר? וכתבו מכתב. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה כתוב במכתב, עכשיו אנחנו נקרא את המכתב. בסדר? עכשיו, נבין טוב. אם כן, יש פה כמה תחנות בסיפור הזה. היהודים שבו לארץ, עושים מה שהם עושים, אלה שסנחריב הביא אותם לכאן בינתיים, בזמן שהוא היה מלך אשור, בינתיים התיישבו כאן, פתאום מספרים להם שיהודים חוזרים, ניסו לעצור ולהפריע, לא הצליחו, אז אמרו, אין לנו ברירה, אנחנו הולכים לאום, למלך. אנחנו הולכים לעשות דברים גדולים, אנחנו לא נסתפק בדברים קטנים, אנחנו נכתוב מכתב למלך. עכשיו, המכתב הזה לא מגיע למלך, הוא מגיע לצוות, לצוות שבמשרדו. מהו הצוות שבמשרדו? רחום ושמשי. ועל המכתב הזה, אלה ששלחו את המרדף, דאגו להחתים כל העמים שהיו בארץ ישראל, ושמלך סנחריב הביא לאזור, כדי שהמלך יקבל הרגשה ורושם שזה עניין כללי. כלומר סיפור, אתם יודעים, מלך אין לו זמן להתייחס לכל בעיה, שאחד יגיד אין לי, חסר לי רמזור ברחוב, בסדר, תפנה לשר התחבורה. אבל כשבאים אומרים למלך, תשמע, יש המון אנשים במלכותך שלא מרוצים, אופה, פה זה אומר למלך, רק רגע, מה קרה? שהרבה עמים לא מרוצים, כי מלך כידוע לא רוצה בעיות, וכשבאים ונותנים לו רשימה שלמה של עמים מכל מיני מקומות שחתומים על המכתב, אומר, אופה, מה קורה פה? עכשיו נראה מהו המכתב, וזהו תוכן האיגרת ששלחו אליו. יש פה עוד מי שמעוניין, או אתם רוצים להישאר בתורה שבעל פה ולא תורה שבעל פה, איך שאתם רוצים. וזהו תוכן האיגרת ששלחו אליו, אל כורש המלך, מאת עבדיך, אנשי עבר הנהר ויושבי העיר כענת. ידוע יהיה למלך שהיהודים שעלו מאיתך באו אלינו לירושלים, והם בונים עיר מורדת. עיר מורדת.
וחוטט, ואת החומות הם המייסדים, ואת הקירות הם משלימים. ובכן, ידוע יהיה למלך, שאם העיר הזאת תיבנה, והחומות יתחזקו, הרי שום ניסים ודמי מעבר לא ינתנו, ומזה יגרם נזק לגביית המיסים הכללית שהמלך מקבל ממלכי המקומות. ועכשיו, כפי שאנו מבקשים שהאיכל החרב יישאר בחורבנו, ולא הגון לנו לראות את ביזיונו של המלך, לכן שלחנו והודענו למלך, חפש בספר הזיכרונות של אבותיך, ותמצא בספר הזיכרונות ותדע שהעיר הזאת מרדנית ומביאה נזק למלכים ולמדינות. כלומר, היא אשמה בכל הצרות שיש בעולם. ממש סיפור מעניין, הסיפור הזה. ומרד היו עושים יושביה בתוכה מימים קדמונים, ועל זאת הוחרבה העיר הזאת. מודיעים אנו למלך, אם העיר הזאת תיבנה והחומות ישתכללו, הרי אחר זאת שום חלק לא יהיה לך בכל מדינות עבר הירדן. עבר הירדן, נסביר? סליחה, עבר הנהר. באמת לא עבר הירדן. זה עבר הנהר, זה הנהר פרט. כי כידוע, הגבול הכי מזרחי של ארץ ישראל נחשב לנהר פרט. אז אמרו לו, הם אומרים לו בפסוק האחרון, ההשפעה שלך תיגמר. אתה בינתיים מלך על צד המזרחי של הפרט והצד המערבי של הפרט, כלומר עד הים התיכון. אדוני, אם אתה ממשיך לתת ליהודים רשות לעשות מה שהם רוצים, הלך עליך, חלק גדול ממלכותך בכלל לא תשלוט עליהם. טוב, עכשיו בוא נשים לב לכמה פרטים באיגרת הזאת. כי האיגרת הזאת היא איגרת מאוד חכמה. הרי הם מבינים שעכשיו הם חיים לשחק הכל או כלום, האויבים של ישראל. למה? כי יש להם בעיה מאוד גדולה. מה הבעיה מאוד גדולה? למה הבעיה מאוד גדולה שיש לאויבי ישראל? הם קיבלו רשות מן המלך. יש להם בעיה מאוד גדולה. אתה לא יכול לכתוב למלך ולהגיד לו טעית. אם אתה תכתוב למלך ותגיד לו טעית, אז הוא יגיד, הבנתי, אתם מנסים לסכסך ביני לבין ישראל, הכוונות הטובות הן שלכם. הכוונות הלא טובות הן שלכם. אין לכם כוונות טובות. אז הם צריכים פיקחות, איך להגיד למלך, אתה בסדר גמור, אין לנו שום טענות על מה שעשית, רק אתה לא ידעת מה מסתתר במה שהיהודים עושים. עכשיו, מה הם באים לטעון? הם אומרים ככה, ידוע יהיה למלך שהיהודים שעלו מאיתך, אז הם מתחילים אם כן, מהרשות שהוא נתן, שהיהודים שעלו מאיתך, אתה נתת להם רשות, בסדר, אין בעיה, נכון? בסדר, עד עכשיו בסדר. באו אלינו לירושלים. באו אלינו לירושלים. מה זה באו אלינו לירושלים? מה, הם באו רק לירושלים? מה זה אלינו? כאילו, בסדר, אתה נתת להם רשות, אבל הם באים, אנחנו פה, סליחה. כאילו, מיתנו, אותנו, לא שאלו, באו אלינו לירושלים, והם בונים עיר מורדת וחוטט. פה מתחיל הסיפור. הם בונים עיר מורדת וחוטט, ואת החומות הם המייסדים, ואת הקירות הם משלימים. כלומר, מה הם מסבירים? הם מסבירים שכרגע היהודים חוזרים הביתה, אוקיי?
הם לא מתעסקים לזה בזה שהם בנו מזבח על הר הבית, להקריב קורבנות, לחדש את העבודה לשם, כמו שכורש נתן להם רשות. הם טוענים טענה. טענתם היא שקר מוחלט. הטענה שהם בונים את ירושלים והם מבצרים את ירושלים. כלומר, הרי מי שכבש את ירושלים, הוא היה צריך להפיל את החומות. אז מה הם אומרים? תראה, הם רק חוזרים, הם כבר בונים מחדש את החומות. מה זה אומר? למה הם צריכים לבנות את החומות? הרי מפני מי הם רוצים להתגונן? יותר מדי ממה שאמר להם. בוודאי. אתה תחת חסות מלך פרס. אז הוא שומר על כולם. הוא מגן על כולם. נכון? כורש נתן להם רשות לשוב לארץ ולבנות את בית המקדש. אבל מה זה קשור לחומות ירושלים? חומות ירושלים זה לא כלול. למה? כי ממתי באותו זמן, רבותיי, באותו זמן, כן? זה כמו שהיום בונים גדר. בסדר? זה הדרך להתגונן. עכשיו, הם באים והם טוענים טענה. הטענה הזאת היא שקר מוחלט. הם לא בונים את החומות והם לא מבשרים את ירושלים. אבל מה זה אומר למלך כשאתה אומר לו, האלה שנתת להם רשות לחזור לארץ, הם כבר, הם מסוכנים. הם מתכוונים למרוד בך. כלומר, איך הם מוכיחים שהעיר הזאת היא מורדת וחוטאת? כי הם עושים דבר שלא צריך. הבנתם? הם עושים דבר שלא צריך. מה פתאום הם צריכים חומות? הרי אתה המלך, יש לך צבא, יש לך בכל מקום ומקום מושלים, יש לך חיילים, בשביל מה הם צריכים את זה? אנחנו נגלה לך את הסוד. אתה לא חשבת על זה. אתה היית מלך טוב ומלך תמים. בסך הכל נתת ליהודים רשות לחזור לארץ. אבל הם מיד העלו בדעתם שהם הולכים לקנות חזרה עצמאות. והם רוצים להיפרד ממלכות פרס. תגיד, אז לא נורא. לא נורא. בבקשה, בוא נסביר לך בפסוק י' ג' מה יקרה. ובכן, בואו תלמדו להיות אנטישמי. ובכן, ידוע יהיה למלך שאם העיר הזאת תיבנה, אתה שואל, אז מה? לא נורא, נכון? והחומות יתחזקו, הרי שום מיסים ודמי מעבר לא יינתנו. כלומר, אם היהודים קונים עצמאות, הם בוודאי לא יהיו מחויבים לא לשלם מיסים, לא דמי מעבר. אז באותו זמן, כשעברת ממקום למקום, היית צריך לשלם, ומזה יגרם נזק לגביית המיסים הכללית. למה? מה? למה לגביית המיסים הכללית? הוא לא יקבל את החלק של היהודים. לא, ניתן דוגמה. יפה, ידידיה. ישפיעו. הם מרמזים לו, אם אתה לא שולט פה, יהיו אנשים נוספים במלכות פרס, שיסתכלו על מה שקורה ויגידו, כן, היהודים לא משלמים. היהודים לא משלמים, גם אני לא. ואז יהיה לך בלגן שלם. כלומר, מה הם בעצם רוצים לטעון? שהיהודים הם יהיו הגורם לנזק הכללי. עולמי. שיהיה בכל, בדיוק, עולמי. זה בעיה, הם יוצרים בעיה כלכלית עולמית. כי מבחינת כורש, מלכות פחס זה כל העולם. אז הם יוצרים בעיה כלכלית עולמית, כי אחרים יסתכלו על זה ויגידו, הם לא משלמים מיסים. נו, אז למה אנחנו נשלם? זהו, שהמלך מקבל ממלכי המקומות. כלומר, הם מתחילים לבנות לאט לאט אצל המלך את התודעה שהוא עשה כאן טעות, כי הוא לא הבין את הכוונות שלהם.
חלם על זה? יש ספר שעד היום הוא בסלר בעולם. מי שלא מכיר את זה. הוא חלם שצריך לתת אישור ליהודים. הוא אמר... אתה לא זוכר את זה? בהתחלה איך הוא הגיע למסקנה שצריך לתת... השם אמר לי. אז זהו, הוא חלם. הוא אמר לי. הוא קיבל דחיפה אלוקית, כן? איזה ספר אני לא מזכיר? איזה ספר זה? חפש. שטוענים שהיהודים משתלטים על העולם והם גורמים את כל הבעיות בעולם. אנחנו לא קוראים כאלה ספרים. לא קוראים כאלה ספרים. לא, זה רק למומחים. הפחד של האומות זה המלחמות. שיהיה מרד במלחמה, אבל פה זה כסף. שני דברים. א', ירושלים תהיה עיר חוטאת ומורדת, שהיא תבנה חומות. ואז יהיה קשה עוד פעם, עוד פעם, מה שהרי, מה הם באים לטעון? המלכים שקדמו לך עשו את העבודה, כבשו את ירושלים, עשו לך את העבודה, ולכן היום ירושלים היא כלום. זכית שמלכות פרס היא המלכות החשובה, שושן הבירה, נכון? עכשיו, אם אתה נותן להם לעשות מה שהם רוצים, הם מחזירים את המצב לקדמותו. אז מה הרווחת ממה שעשה נבוכדנצר וממה שעשה סנחריב? מה הרווחת? לא הרווחת כלום. עכשיו, מה זה קירות משלימים? זה כאילו באתרה של המלך, נכון? אם הוא רוצה למקום... חומות הם המייסדים. בקירות משלימים? את הקירות הם משלימים. זאת אומרת שבית המקדש בהוראתו של כורש, זה הקירות שמשלימים, זה אני מבין, אני חושב. זאת שאלה טובה, לאיזה קירות הם מתכוונים. יכול להיות שהכוונה, שבואו נראה אם רש"י אומר לנו משהו בזה. הכתלים. הוא אומר ככה, שהם תופרים ומחברים הכתלים זה עם זה. זאת אומרת, הם בונים את החומות ומשלימים, הרי בגלל שכבשו את ירושלים, עשו פרצות בחומות. אז מה זה לחבר? זה לחבר, לחבר. חוץ מזה, בדרך כלל, אגב, יש דין מאוד מיוחד, שנקרא בית בבתי ערי חומה. מה זה בתי ערי חומה? פעם היו מקיפים את העיר בחומה, בונים מסביב לעיר חומה, כדי שתוכל לעמוד מול האויבים, ובתוך החומות... גרו אנשים. עכשיו, המטרה הייתה שאלה שגרים בתוכם, בשלב הראשון... יהיו הצופים ויהיו הנלחמים. כמו חומה ומגדל, בסדר? חומה ומגדל. זאת אומרת, אתה הכי קרוב, אתה מיד נלחם נגד אלה שבאים לתקוף. אז יכול להיות שהיה מצב כזה, אני חושב שמה שרואים את זה בצורה מאוד יפה, זה היה בגמלה, שהם היו דואגים שמיד מאחורי החומה, הבתים לא היו... עם מחווח בין אחד לשני. הם היו צמודים אחד לשני. כלומר, כאילו מאחורי החומה, יש לך חומת בתים. הם צמודים אחד לשני. אז מה הם בעצם באים לטעון? הם משלימים את הקירות בין בית לבית, כדי שתהיה הגנה, כדי שלא יוכלו לחדור לתוך העיר. כלומר, הם מסבירים לו שהיהודים מתכננים פה עניין צבאי, לא סתם, כדי לעמוד במתקפה. כן, אליהו. אני שואל על כל הסיפור, אבל אני לא מסכים לכלם בכל הסיפור. לא מסכים. למה אני לא מסכים? ראינו פה לפני דף, בשני דפים, שהמלך נתן להם, בן מן השמיים, לתת להם את הרשות ללכת לבנות בית המקדש. אבל מהרגע שיש להם את הרשות הזה, הבית המקדש זה הסמל של... עצמאות. זה עצמאות. אי אפשר לבנות את בית המקדש
והמלך יגיד, איך אומרים זה, הקורבן הזה לא יתה, לא יעשה עכשיו, אלא אם בית המקדש זה סמל של עצמאות. למה בית המקדש, למה בונים בית המקדש? כדי להקריב קורבנות. הקורבנות יש להם זמן, יש להם, איך אומרים זה, תועלת, יש להם תפקיד. עכשיו, אם אני נותן לו לבדוק בית המקדש, ואני אומר לו, הקורבן הזה אסור לעשות עכשיו. מה זה, מה תורה? מה בונים את המקדש? זאת אומרת, כל הסיפור הזה, אם המלך, אני לא יודע עכשיו, עד עכשיו, אם הוא חכם או לא חכם, אבל הוא, אם הוא חכם, הוא צריך לשים את כל הסיפור הזה בצד. מהרגע שהוא נתן להם את הרשות הזה, נגמר הסיפור, גמרנו. אם לא, לא היה צריך... אני שומע את הטענות שלך, ובואו ננסה לעשות חשבון איך הסותנים, כלומר האויבים של ישראל, למרות מה שאתה אומר, הם מכוונים לשכנע המלך שהם צודקים. זה מה שאני אמרתי קודם. לאלה, לאויבים של ישראל, הסותנים קוראים להם, בוודאי שיש בעיה, הם לא טיפשים. הם הבינו שהם צריכים להתמודד עם העובדה שכורש קם ונתן רשות ליהודים. הם צריכים להתמודד עם זה. לכן הטענות שלהם צריכים להיות טוענות מאוד חכמות. כי אם הם יגידו למלך, מה פתאום? יגידו, מה, אתם תגידו לי מה לעשות? למה אני החלטתי, אני לא צריך לתת לכם הסבר. לא צריך לתת לכם הסבר. אתה בא ואתה אומר, אבל השם, פה אמרו, אבל השם אמר לקורש, נכון. אבל זה מעניין אותם, מי אמר לקורש? הם רואים שקורש עשה מהלך. אגב, גם היום, כששליט מסוים, מנהיג מסוים, לוקח החלטה, כן? לא תמיד אנשים בכלל מבינים למה יש לו החלטה כזאת. הוא לא צריך להצדיק את עצמו. הוא לא צריך לבוא להגיד לכם, למה החלטת? זה ההחלטה שלי, בסדר? החלטתי. טוב, אז הם מבינים שיש בעיה. אולי אפילו אמרו להם שקורש קיבל הערה מן השמיים. אז יש להם בעיה. אז הם צריכים להיות מאוד חכמים. מצד אחד, לא לתת לו לחשוב שהוא טעה. ומצד שני, לגלגל את כל החיות על ישראל. איך עושים דבר כזה? עכשיו אני רוצה להתייחס לטענות שלך. כי אתה אמרת דבר מאוד יפה. אמרת מקדש, זה עצמאות. נכון, ככה כתוב בלך הדודים. מקדש מלך, עיר מלוכה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהסדר הנכון הוא קודם כל מלכות ואחר כך מקדש. זה הסדר הנכון. לפי התורה, מלכות ואחר כך מקדש. וככה היה. שאול המלך, דוד המלך, שלמה המלך, ואז בניין בית המקדש. אי אפשר מקדש בלי מלכות. למה? כי בעם ישראל זה אותו סיפור. עם ישראל זה אותו סיפור. מלכות ישראל זה התגלות מלכות השם. אין ניתוק בין מלכות האדם ומלכות השם. זה לא סותר. אבל כל מה שזה נכון זה בישראל. אבל זה לא ככה אצל העמים. אצל העמים הדבר, שהדבר ראשון שדואגים לעשות זה להפריד. רק רגע, אתה מבין שדואגים להפריד? כלומר, הוא אותו מלך קורש. כשהוא נתן את הרשות לבנות בית המקדש, הוא נתן להם לעשות רשות, לעשות פולחן דתי. אתם רוצים להקריב קורבנות, אתה יודע, אולי אני אפילו ארוויח מזה משהו. תתפללו גם עליי. בסדר, נתפלל עליך. בסדר, שתצליח. הוא יודע, יהודים מתפללים על המלכים. עד היום. אז הוא אומר, תתפללו גם עליי. אבל הוא לא מעמיד את המקדש כחלק מתחילת עצמאות ישראל. לא. ואגב, תחשוב טוב, איך הם התחילו? הם חזרו לארץ, הקימו מזבח. איפה המלכות? אין. איפה העצמאות? אין.
אז איך אתם מקימים מזבח? לא, אנחנו לא רוצים שיחשבו שבנו למרוד במלך. אנחנו בנו לעבוד את השם. נכון שבסוף זה יביא למשהו אחר, אבל מבחינת הגויים הם יכולים להבין את זה. הם יכולים להבין, היהודים חזרו לארץ. למה חזרתם לארץ? בנו לבכות לפני הכותל. לא, אז תבכו את זה. מה אתם רוצים עוד? להקים מדינה? לא. מה אמרתם לבכות לפני הכותל? תבכו. אבל להקים מדינה, מה קרה לכם? זה אצל הגויים, זה לא סימולטני. אתה מבין נכון? אתה אומר, אפה, מגדל זה עצמאות, מגדל זה מלכות. כי אתה התרגלת להבין נכון, אבל אצל הגויים, מה פתאום? פולחן דתי. אתה הולך להקריב קורבנות, תקריב קורבנות. בשביל זה לא עבד? מה? בשביל זה לא עבד בית המקדש? בסוף... כן, כי יעלו מעט. לא יכלו להקים את המלכות מחדש. לא, אבל היה צריך מלכות קודם. ברור, זה היה משנה את הכל, ברור. זה ברור שבבית שני חסרה מלכות. ברור. קודם. בוודאי. סליחה. אבל כדי שתהיה מלכות, היה צריך שעם ישראל יחזור לפה במיליונים. לא 40 אלף איש. ב-40 אלף איש אתה הולך להקים מלכות? הרי זרובבל בן שאלתיאל הוא מזרע בית דוד. הוא מזרע בית דוד. מה שרציתי להגיד, זה הכל מצד המלך. אני לא מדבר על העמים, המלך עצמו, אם היה קצת חכם, היה צריך להבין מהרגע שהוא נותן את הרשות, גם זה רשות, זה עצמאות, לעשות היהודים, לרשות לבדוד עוד פעם את בית המקדש, זאת אומרת, מה הוא יכול לעשות, הרגע שהוא דיבר, שהוא קיבל מן השמיים, לתת את הרשות הזה. לבנות בית מקדש זה לבנות מקום לעבודת השם. זהו. אבל לא עצמאות. זאת אומרת, המכתב הזה, אם הוא היה חכם, היה צריך... לא, הפוך, זה הבעיה. כי במכתב הזה אומרים לו, היהודים מתכוונים לעשות יותר. אתה חשבת שאתה נותן להם רשות רק לבנות את בית המקדש ולעבוד את השם? הם מתכוונים לחזור לשלמה המלך. הם מתכוונים לחזור לדוד המלך. הם לא מתכוונים לבנות בית המקדש. לכן הם מדברים על ירושלים. זה מה שחשוב בסיפור הזה. הסיפור הזה שהם מדברים על ירושלים, זה השקר. השקר האמיתי שהם אומרים, ירושלים, ירושלים. תבדוק טוב, תראה בתחילת ספר עזרא, בסדר? מה כתוב שם? בוא נראה מה כתוב בתחילת ספר עזרא. בוא נראה. תחילת ספר עזרא. אבל אם זה שקר, זה קל לבדוק. מה? אם זה שקר, זה קל לבדוק. אבל הוא לא קיבל את המכתב. נתנו למכתב שהם רוצים שהוא יקבל. זה גם לראות ברור שהם בונים גם את החומות, כי הרי הם תוקפים אותם כדי שלא לבנות. אז הם חייבים לשמור, אז לבנות את... אדוני, ממתי מותר לך להגן על עצמך? איפה זה כתוב שמותר לך להגן על עצמך? זה תגובה מופחזת. אתה כבר, אתה מבחינתך זה 1+1=2. מי אמר? מי אמר? אם יש לכם בעיות, אם יש לכם אנשים שעושים לכם צרות, בבקשה, תתקשרו למשטרה. הם טוענים... מה, אתה תקים פה מחתרות? כדי להגן על עצמך? כן. אני חושב... תגיד לי, על מה הבריטים עשו פה את הצרות? אתה יודע מה עשו את הצרות? מה הבריטים עשו את הצרות? לא מדבר על האצל ועל הלחי, בסדר? אצל ולחי החליטו להילחם גם נגד הבריטים. אבל אני שואל אותך בכלל, הבריטים לא עשו פה צרות? כי היהודים אמרו, אבל תוקפים אותנו. הבריטים אמרו, כן, איפה? זאת אומרת, הרגו ככה פה והרגו ככה שם, והרגו בחברון והרגו... באמת? באמת הרגו? טוב, נבדוק. אבל אתם פה בעלי השלטון, יש לכם מנדט. אתה יודע שהרב קוק התקשר בשבת למושל הבריטי על תרפ"ט, על המהומות שהיו בחברון? באו לספר לו. בשבת הוא הלך, התקשר למושל הבריטי, אומר לו, מה קורה? אני נותן לך פקודה ללכת לחלץ את היהודים.
ככה הרב קוק אמר למושל הבריטי. בשבת אין לך פקודה. והוא, אחרי שכבר הרגו ופצעו וכבר... אתה מבין את הסיפור? אז על מה הבריטים נלחמו נגדנו כאן? שאנחנו לקחנו לעצמנו את הזכות להגן על עצמנו. היו מחפשים כלי נשק. ההגנה לא נלחמו נגד הבריטים. האצל והלכי החליטו בשלב מסוים, טוב, גם אותם צריכים לסלק מן הארץ. אבל ההגנה לא. ההגנה לא היו בעד זה שילחמו בבריטים. אז למה הבריטים היו עוצרים אותם? כי מה פתאום אתם מגינים על עצמכם? מה פתאום אתם אוספי כלי נשק? מה פתאום אתם מתאמנים? מה פתאום יש לכם סליקים? מה פתאום יש לכם אימונים? אתם צריכים להוריד את הראש. ואנחנו נגן על עצמכם כשכולכם יהיו מתים. לא עכשיו. עכשיו לא. אז זה הסיפור. מה פתאום? זה מה שהם אומרים. הם אומרים, מה פתאום? אתה לא רואה שהם בונים פה שלטון? זאת הטענה. הטענה שלהם, הם בונים פה שלטון. אתה לא התכוונת לזה, המלך. זה לא נכון. המלך לא התכוון שיבנו פה שלטון. ממתי מלך יסכים שיהיה לא שלטון אלטרנטיבי? מה פתאום? לא קיים דבר כזה בהיסטוריה. שמישהו יסכים שתבנה שלטון אלטרנטיבי לא. הוא נתן רשות ללכת לבנות בית המקדש, אז תקריבו קורבנות, אולי התפילות של היהודים מתקבלות יותר. ככה אומרים אצל הגויים. אומרים אצל הגויים שהתפילות של היהודים מתקבלות יותר. לכן, לא יודע אם סיפרתי לכם את זה, אני הייתי ברוסיה בזמן השלטון הקומוניסטי. והלכתי לבית הכנסת, על הקיר, היה שם שלט, בסדר? בגודל של הקיר הזה, תפילה לשלום רוסיה הסובייטית. עכשיו, הסתכלתי על זה, אמרתי, טוב, מעניין, כי חשבתי שהקומוניסטים לא מאמינים בתפילות, ובכלל לא מאמינים באלוקים. אמרו לי, אתה צוחק? יש פה כל שבת סוכן של הקג"ב, שבודק שאומרים את התפילה הזאת. בודק. אם לא אומרים את התפילה, מיד מודיעים לשלטון שלא התפללו היהודים על רוסיה הסובייטית. אתאיסטים אמיתיים, אבל היהודים, התפילות שלהם צריך לקחת ברצינות. אז כורש, הוא רוצה את התפילות של היהודים. בבקשה. נכון, הוא קיבל דחיפה אלוקית. אבל השם לא אמר לו בפירוש מה לעשות. הוא אמר לו, תן ליהודים רשות. וזה מה שקורה. כל השמצות שלהם פה זה, כי אתם יודעים, יש סממנים לשלטון. אולי פעם אליעזר ייתן לכם שיעור על הדבר הזה. מה זה נקרא שלטון? שלטון זה מיסים. שלטון שזה אסור, אסור לאף אדם אחר להחזיק בכוח. לאפשרות להחזיק כוח, בסדר? נשק, צבא וכו', זה שמור לשלטון. שטח. ולכן כשרואים אנשים במדינה שמשתמשים בכוח בלי שקיבלו רשות, גם אם זה לגיטימי, זה אסור. גם אם זה לגיטימי, זה אסור. אתה צריך חוק מיוחד שייתן רשות לאדם להגן על עצמו אם הוא בעצמו בסכנת חיים. זה לא פשוט בכלל, כי השלטון אומר, הכוח שמור לי. אז מה הם פה טוענים? כל הטענות שבאות להגיד, חשבת שהם באים רק להתפלל. איזה להתפלל? הם אפילו לא מזכירים את העבודה, את הקורבנות שלהם. הם מדברים רק על ירושלים, ירושלים, ירושלים. עבודת הקורבנות שהם התחילו, הם לא מדברים על זה. הם לא אומרים את זה למלך, כלום. איפה עבודת הקורבנות? למה הם לא טוענים נגד זה? כי אין שום דבר רע בזה, שיהודים באים לכותל ובוכים. משהו רע למישהו בעולם? לאף אחד אין בעיה עם זה שיהודים בוכים מול הכותל. אתה מבין? מאיפה מתחילה הבעיה? אני רואה סמן זה של שלטון. הם בונים חומות, הם לא ישלמו מיסים. זה נקרא פגיעה בשלטון. הדברים האלו נקראים פגיעה בשלטון. הם רוצים בעצם לעורר את המלך למחשבה...
היהודים שבאו לכאן לא התכוונו רק כי התגעגעו לנופים של ארץ ישראל, הם בעצם באו לשקם את מלכותם. בעזרת השם, בפעם הבאה אנחנו נראה מה תשובת המלך למכתב שלהם.